הנה האתר שלנו עלה. ערב טוב, קהילה יפה, קהילה מיוחדת וקהילה מאוחדת, אורחים נכבדים. פאבל, תודה על העשייה למען הצעירים, למען הקהילה. אתה עוסק רבות בפיתוח היוזמה והתפתחות של צעירים בני קהילה, שבינינו הדבר החשוב ביותר. אני רואה פה מנהיגים רבים מערים שונות במדינת ישראל. גלינה, ערב טוב. ואחרים רבים. קודם כל רציתי להודות לכל העוסקים במלאכה כדי ליצור את הערב חשוב זה לקהילה, והתבקשתי הערב להציג לכם אתר ייחודי בין היחידים בארץ ובכלל בעולם, אתר הקהילות בשפה העברית, שביניהם הוא מציג את קהילה קווקזית. רציתי להגיד כמה מילות, קודם כל על היוזם הפרויקט, הוא אברהם דודוב, בן אדם מאוד מיוחד, שמשקיע מזמנו, מכל האנרגיה שיש לו יום יום, כדי לפתח את הפרויקט, ולהביא מידע רב לבני קהילה, וגם להציג את הקהילות רבות, אחד לשני. חשוב לנו להכיר אחד את השני, בסופו של דבר, הקהילות באות עם אולי תרבות קצת שונה, אבל כולנו חלק מעם אחד. ובוודאי, בוודאי, שאי אפשר להגיד על כל התמיכה ועזרה של יעקב בר שמעון, שהוא עוזר ותורם להתפתחות האתר. תודה לך, יעקב. בלעדיך היה מאוד קשה להקים את המיזם הזה ולהביא את כל המידע הרב לקהילה. מה יש לנו באתר? א' כל חדשות. כל מה שקשור לקהילה באופן מיידי מתבטא באתר, אם לא באותה שעה שבאמת אברהם מנסה, ולפחות באותו יום בדוק. מעבר לכך, מידע אתני רב על הקהילות אפשר למצוא באתר גם בשפה העברית וגם בשפה הרוסית. כרגע עובדים גם על פיתוח והכנסת מידע רב בשפה האנגלית. עקב כך הפורטל מאוד מתפתח. מעבר לכך, הבנתי שאוניברסיטת בר אילן תשתף פעולה רב עם הפורטל ותזין מידע רב על הקהילות ישראל. אני חושב שהפרויקט יהיה מאוד מעניין ויהיה ניתן הרבה ללמוד והרבה להפיק מידע. מה שחשוב שכל מידע שהוזן בפורטל הוא באופן מיידי מסתנכן עם רשתות חברתיות, ביניהם פייסבוק, גם בשפה העברית וגם בשפה הרוסית. ניתן לעקוב ברשתות חברתיות על מידע רב המפורסם באתר, וכמובן באתר אדנקלסניקי בשפה הרוסית. מעבר לכך יש פיתוחים רבים שכרגע עובדים עליהם, על מנות לקדם את הפורטל גם במנוי חיפוש וגם מיזמים מסחרים כאלה ואחרים, כדי שהאתר תתפוס צביון, כוח ומשמעות רבה בפני הקהילה עצמה. אני רוצה לפנות מכאן לכל המנהיגים קהילתיים ואנשים בפרט, לפנות לאברהם, ניתן גם במייל, גם בנייד, בן אדם מאוד סימפטי ורוצה לעבוד, לתרום, לשתף פעולה ולהעביר מידע על מה שקורה בקהילה בערים שונות, באותם ערים שאתם גרים בהם. כל מידע שאתם חושבים שהוא נחוץ וטוב לדעת עליו וחשוב לדעת עליו, אני רוצה שתראו את האתר כפלטפורמה, כפלטפורמה חינמית, חשוב להדגיש, להעברת מידע, להצגת מידע חשוב לקהילה. שוב חוזר, כל מידע כזה או אחר או על קורס מסוים שמתבטא לטובת הקהילה, על קונצרט, יום עיון כזה או אחר, נא לפנות למנהל הפורטל, ואני מבטיח לכם שבאותו יום תראו אותו כבר בהפצה רבה, שזה אחד הדרכים להגיע לקהל רחב, אוקיי, וכך תשיגו את המטרות ואת הקהל המשתתפים הרב יותר. זה הכל, תודה רבה לכם, שיהיה בהצלחה גם לפורטל וגם לנו כקהילה.